לחברת הכנסת לימור סון הר מלך, עוצמה יהודית ותושבת שבי שומרון. שלום לימור. שלום, שלום. ומה שלומך? אני בסדר. את, צריך לומר, נמצאת בבית עלמין צבאי. את היית בלוויה של נריה בלטה, זכרו לברכה. אני רוצה להראות לצופים שלנו ציוט שלך מהבוקר. ועכשיו השבר הגדול הגיע לבית בשבי שומרון. נריה, בן של חברינו בת שבע ורחמים, בלטה, צדיקים. נריה שגדל בבית אידיאליסט, בו ספג אהבה עזה לעמו וארצו. נריה עם העיניים הטובות והחיוך התמידי, עם הצניעות שעושה המון אבל בלי רעש. נריה עם המידות הטובות והאצילות, שמה שאצלו בא בטבעי אנחנו צריכים לעבוד קשה כדי לקנות. נריה שכל בית בשבי שומרון יתפלל שישוב לביתו בשלום. נריה שכמו בחייו, גם במותו, לא יוותר לעצמו וימשיך ללחום עבור עם ישראל. שם מלמעלה וימליץ עלינו טוב. גיבור ישראל, סמל ראשון נריה בלטה, לוחם גבעתי, נוח משכבך בשלום. ומחה השם דמעה מעל כל פנים ונסו יגון והנחה. לימור, תספרי לנו עוד קצת על נריה, כן. על המשפחה שלו, מעבר למה שכתבת. כן. קודם כל, משפחת בלטה זה משפחה שאנחנו מאוד, באמת, האנשים האלה שעושים ועושים בלי לדבר הרבה, בלי הרבה רעש. נריה הוא פשוט היה השתקפות של הנוף שהוא גדל לתוכו. ובאמת, אנשים... זה כל כך קשה לי, כי מדי שבת אני מקיימת בבית שלי תפילה תהילים של ילדים, ממש כבר הרבה מאוד שנים. ובת שבע, אימא של נריה, תמיד הגיעה עם כל הילדים הקטנים, בשעה שכל האימהות מחפשות את הרגע הזה להניח ראש ולישון ושולחות את הילדים, לא, היא הגיעה איתם לומר תהילים. ובשבת האחרונה האחיות הקטנות של נריה ישבו שם ואמרו בכזאת כוונה את התהילים, כאילו זה ממש מדהים, כאילו הם הרגישו שמשהו עומד לקרות. אני לא יודעת אפילו איך להסביר את זה, אבל פשוט ראיתי את הכוונה מעומק הלב שהן אומרות את התהילים הקטנטנות האלה. ובאמת אנשים שורשיים, ערכיים, אבא רחמים הוא איש שבאמת משיב אנשים ליהדות, מעביר תהליכי גיור, אנשים מופלאים. בת שבע, אישה צדיקה, אשת תפילה, אישה שהמסירות שלה לעם ישראל זה משהו שבאמת זה אחת בדור. ובבית הזה גדל נריה, אנשים מאוד מאוד שורשיים, מאוד מחוברים לארץ ישראל, לעם ישראל, לתורת ישראל. אנשים באמת עם שורשים מאוד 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 עמוקים, גם הסבא שם, הם מביאים מורשת מפוארת מאוד מאוד, גם הסבא עצמו בדרך, במלחמה, בדרך לארץ ישראל, נהרג, נרצח שם על ידי אותם סודנים, על ידי אותם אויבים שלנו, והנכד הזה שהנכדים פה, שממשיכים את הדרך הזאת, את הגבורה היהודית הזאת פה בארץ ישראל. דרך אגב, אחד הדברים המאוד מאוד קשים זה ששעתיים לפני שהודיעו למשפחה, אז הם קיבלו בשורה אחרת שהבן שלהם, מ"פ, קיבל, העלו אותו לדרגת מ"פ. ואז כשבאו להודיע, אז בהתחלה הם לא ידעו איזה בן, איזה מהם. וכשהודיעו שזה נריה, שהוא אח היותר צעיר, אבל השבר שם מאוד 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 גדול. ובעזרת השם, אנשים עם אמת גדולה, עם דרך גדולה, ובעזרת השם, אותם אויבים, גם אם עכשיו הרגע הוא רגע מאוד מאוד קשה וכואב, הם לא יצליחו לנו, הם לא יצליחו לנצח אותנו. ובעזרת השם, שמענו את הקולות שם, לצד הכאב הגדול, עוצמה מאוד מאוד גדולה, אמונה מאוד גדולה, אמונה בצדקת הדרך, ואני מאמינה שזה באמת סוד הקיום של עם ישראל. את זוכרת אולי מפגש שלך עם נריה? משהו מהילדות שלו כילד, מהמפגשים ברחוב? נריה בעצם הוא בן כיתתו של הבן שלי, הם גדלו ביחד. ובאמת הכאב מאוד מאוד גדול, כי מי שפגש את האיש הזה לרגע, לא היה צריך הרבה,
ראה משהו, איזה אור וחיוך תמידי כזה, זה לא משנה באיזה מצב, מה קורה, איפה, תמיד איזה חיוך בישנים, מלא צניעות וענווה. את שואלת אותו, נריה, מה קורה, מה אתה עושה, מה, הכל תמיד כזה ממזער את העשייה שלו, כאילו הוא לא עושה שום דבר, אבל בפועל, אחר כך את מדברת עם האמא, או את מדברת עם מישהו מסביב, ומספרים לך איך הבחור הזה רץ ממקום למקום, שומר על האדמות, עוזר לחקלאים, שומר לעבודה יהודית, ואז את אומרת לעצמך, כאילו באמת זה נשמה כזאת כל כך נקייה, כל כך טובה, כל כך מסורה לעם ישראל ולארץ ישראל, והכל בשקט, בצניעות, בענווה, והשבר, כשנודע, אני באמת מוכרחה להודות, זה מהרגעים שאתה מרגיש שדי בורא עולם זה גדול עלינו, כאילו אין כבר ללב מקום להכיל את הכאב הזה. מתי את שמעת את הבשורה לסילתו של נריה? אבל אנחנו נמשיך. אתמול באחת בלילה. אני אודיע לך. ממש לקח לי כמה שעות לאסוף את עצמי. הרגשתי, אמרתי לבעלי, אני מרגישה שאין לי כוח אפילו לנשום. עוד נשימה אחת. אבל ככה זה, מאפר אנחנו קמים כל פעם מחדש, מתוך השבר, מתוך הכאב הזה, וזה עם ישראל, זה הכוח של עם ישראל, ועם ישראל, ברוך השם, חי, פועם, ובועט, ובעזרת השם גם אנחנו ננצח, ונראה את עם ישראל מנצח, באמת אבל, כן. בעזרת השם.